מה קורה חברים? ערוץ גורשטיין פליי ממשיכים? לא תכנס לי את הסרט, אל תכנס לי את הסרט, אני נכנס לי לסרט. קדימה, סטארט. הגענו שם ל... עברנו את הבית, עלינו במדרגות. נראה איפה הסייב, הסייב זה לפני שרקתי את הבחור. או, מצוין, זה בדיוק פה, רגע. זה קודם כל צריך להוריד קצת. זה צריך קצת להוריד פה, ככה, כי סירקתי במשחק אחר לפני כן. זה ככה, שמור, ווליום 25, מינוס 25, משהו כזה. פה זה בדיוק, ככה, זה סבבה. אוקיי, קדימה, ממשיך. זה מקליט? כן. פה נכנסנו, הנה, פה נכנסנו. תתאים את הנשק. עכשיו יבוא הליצן הזה. זה אחד חזק, הבחור. וואו. לבחור החזק צריך פנס וחצי אפילו, פנס וחצי והוא מת, פנס וחצי. פה פעם שעברה עצרנו. יש לי זיקוקים. נשק ציידים? רגע. נשק ציידים יש לי? אוקיי, נשק ציידים יש לי. אם הוא נותן לי שרק עם נשק ציידים, זאת אומרת שולחת פה בלגן, בינתיים אני אלך עם הנשק הקטן. מה יש שם? מה תשקר? יש שם משהו, איך אני מגיע לשם? אה, לקפוץ ככה, הופ. איך אני אצא משם אחר כך, אבל... זה נכנסתי, אין שום בעיה, איך אני אצא מפה אחר כך? אה, מפה. הוא לא יכול לטפס על כל הדברים האלה. כי הוא לא יכול להתאפס על הקופסה, אתה מבין? כאילו אם עכשיו אני בא לפה ואני רוצה להתאפס על הקופסה, הוא לא יכול להתאפס על הקופסה. טוב, צריך להיזהר פה. צריך להיזהר פה, צריך ללכת נראה לי ככה בצדדים, לא יודע. כי יבוא פה מלא, בטוח. אז זה נראה שטח כזה של קרבות. זה מה, זה לא על הגג? לטפס למה? אני מסתובב, מחפש כל מיני דברים. כל מיני סודות, כל מיני חרדות, הופה, פה הולך להיות בלגן. עטלפים, עטלפים, שקט. נתנו לי מלא פלרים, הנה, כבר מפה אני רואה, אה, לא, זהו. מלא אקדח? מלא, אתה רציני? טוב, לשם צריך ללכת, רגע, מה זה פה בצד? קודם כל צריך לסרוק את השטח. טוב, פה אין כלום. פה אין כלום, אוקיי, פה אין כלום, זה בסדר. ממשיכים? מי בא? אנחנו צריכים לחזור בחזרה לבית שלנו, לחבר שלנו. ברע, הבחור פה ברר, זה ש... טוב, זה הוא... או, או, כמה אתם שם, חבר'ה, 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 חבר'ה. זה בטוח. לא פוגע בהם, אתה רציני? תטעין את זה דחוף. תן לי רגע. הופה. עכשיו תוכה כלב. הופה לה. תתאים כבר את הנשק? נו, תן לו כבר. או, תשומתין. תשומתין את הנשק. עד שהוא מתאים את הנשק, זה נשק של יריעה אחת כאילו. אה, לא, הוא לא נתן... תתאים עוד, יש לך עוד שתי כדורים. אה, אין לך יותר כדורים. את זה בזבזתי, זה חבל. הייתי יכול לעשות את הזיקוק, את האמת. הם שתיהם חזקים, רצח היצורים האלה. לוקח מלא זמן להרוס להם את ה... נו, את החושך שיש בפנים.
בגלל זה הם חזקים. וגם לוקחים מלא כדורים. כך אם זומבי אחד פשוט לוקח 4 כדורים נגיד, אז הם לוקחים יותר, הם לוקחים כמעט מחסנית שלמה. וגם את כל הפנס וחצי. מה, לפה צריך להגיע. עוד זיק, כי אתה רואה, נותנים לך מלא דברים כאלה, כדי אתה יכול לרוץ פה. ולהתחבות, תביא לי כדורים של הזה, מה אתה מביא לי את כל השטויות האלה שיש לי? איך אתה שר? עצים נופלים, עצים קורסים, זה מה זה כל הדברים האלה פה. כשיש לך שטחים כאלה זה נראה לי קצת, אתה יודע, זה נראה לי קצת בלגן, כי... אוקיי, מה זה? זה, נו, זה Resident Evil. זה Resident Evil לכם. בדוק. טוב, פה קודם כל נעשה ככה. זה דבר ראשון בהתחלה. בהתחלה לחסל לפחות 2-3. אני מבין שזה הבוס כאילו. זהו ממנו. משתגר. זוז מני, חכה רגע. הוא פגיע. תן לו. הלאה, אחד הלך. נתין את הנשק. פוסט. טוב. הם קשיחים. ממש קשיחים. מה פה? יש סוד? משהו? הם פחות, הם פה תרחס. במשחק הזה המפתחים לא מרבים שום דבר בכל מיני פינות של המשחק ודברים כאלה. אין פה... לא ראיתי זה משהו כזה. שמוכבא באיזה פינה או משהו כזה. יכול להיות שאתה יכול לפסס טרמוס או משהו כזה. וזהו, זה כל הקטע. מה הקטע של טרמוסים עוד לא הבנתי בכלל. אולי אחר כך הוא עושה מסיבה עם כל הטרמוסים האלה ומכין קפה וגם החיים, מה נסגר? למה זה לא עולה? מי מתקשר? ברי? אל תפתח את הדלת. תוודא שיש אור, אוקיי. ברי מקבל תקיפה, מישהו תוקף את ברי, אני צריך ללכת עכשיו להציל את ברי הזה. אני לא ירוץ, אני אלך לאט. ברי שיעשה את מה שצריך לעשות. זוזו עם פה, רובים. ברי שינסה להדליק את האור, שינסה לעשות מה שהוא יודע בקיצור. הוא יודע מה הוא עושה. הנה עוד טרמוס. I still had to reach Barry at the cabin, but at least I was out of the woods. לפחות יצאתי מהיער, מצוין. הוא צריך להגיע לברי, אבל לפחות הוא יצא מהיער, מצוין. לפחות יצאתי מהיער, זה כבר טוב. תתין את הנשק, דבר ראשון, יש לך כדור אחד, תגיד, אתה רציני? כדור אחד יש לך. פה אין לי אחד כזה, או, זה טעות. יש לי אחד? אין כלום, זה לא טוב. זה לא טוב. אז זה מהלך לא טוב בכלל. למה פספסתי? על הבוס. טוב, מקווה שלא יהיה פה משהו רציני. קודם כל לפתוח את זה, זה בטוח. I'd have to get the car from the locked garage. It would get me back to Barry faster. כן. And the headlights were a welcome bonus. כן, ו? מה הבעיה? פרוץ את המנעול, יש לך נשק? אולי עם הנשק אפשר לראות על המנעול? לא? לא חשבת על זה? כאילו זה מנעול הכי פשוט שיש, אתה פשוט יורה עם השאטגן וזהו. לא, אבל הוא הולך, הוא רוצה להשיג מפתחות. ואיפה הדלת? אין פה דלת למקום הזה? קיצור, מה, אני צריך להתארגן על איזה דלת, על איך קוראים לה עכשיו, נכון? על מפתחות. צריך להתארגן על מפתחות. מאיפה אני מארגן מפתחות? או שעם זה אני עושה משהו? מה אתה רוצה? תפתח, מה הבעיה? צריך ללכת ממש להביא מפתחות מפה, אוקיי. טוב.
had to find the key to the garage. כן. איך שאני קולט פה, הם לא ייתנו לי מה, בשירותים אתה רוצה לחפש את המפתחות? אתה באמת קצת פצוע, הייתי אומר. מה, איפה אתה רוצה שנחפש את המפתחות? I needed the garage key to get to the car. כן, איפה המפתחות? זה שאתה אומר שאתה צריך את המפתחות של הגראז' זה אני יודע, גם אני יודע שצריך את המפתחות. השאלה, איפה הם? מה פה? מישהו התקלח ושכח את המפתחות או מה? הנה, יש מפתחות, יופי. מישהו הלך התקלח ושכח את המפתחות פה. הגיוני. Change one thing and you set off a chain reaction of events that spreads through the whole thing. The characters have to be true to themselves. The events need to follow a logic that fits the story. A single flaw and the magic is gone. The story dies. Alice dies. פה 20 צריך, מינוס 20 נראה לי צריך, זה היה מושלם. טוב. צריך לתת בהם עם האור, לא לבזבז כדורים, לתת בהם קודם כל עם האור ואחר כך להתחיל לראות בהם. זה המפתחות של הגראז' אצלי, אני יכול לרוץ לאוטו, לפתוח, או איך זה עובד? והמפתחות של הרכב איפה? בתוך הרכב? איך מישהו נכנס לרכב, התניע את הרכב, הרי הרכב מותנע, כל המפתחות פה בפנים. יאללה חביבי, יאללה חביבי. זה ברקס, אוקיי. זוז מפה. האוטו נהרס? אני צריך לעצור, וזה מה שאני צריך לעצור. יש לי משימה של מצבר. יש לי סימן של מצבר של ה... איפה אני הולך? באמת לא ברור לאן הלך. או, זה הגדולים פה. שליטה קשה, גונג'יטי רצח. האוטו נרס, לא נרס, בקרון, אין איזה סימן של דמג' או משהו כזה. אני נוסע לאט לאט, עזוב אותך. בטוח יהיה איזה סיטואציה שאתה צריך לצאת מהאוטו, לפתוח איזה שער, לפתוח איזה משהו. אני רואה שיתנו לי כל כך מהר להגיע לה. זה מה זה כל המקומות האלה? אני יכול לצאת פה? אני יכול לצאת מהרכב, אתה רציני? וכאילו אני יכול ללכת לכל הכיוונים פה? הייתי פה או לא? נותן לי אופציה ממש להסתובב בשטחים פה, מה? הנה, טרמוס אחד ואני רואה. אני לא אתאמץ, אני אתחיל להסתובב פה עכשיו שעות בשטח הזה. שטח ענק, אין מפה, אני כלום, אחר כך לך נמצא את הרכב. לא, לא, אני חוזר לרכב, עזוב אותו. אתחיל עכשיו להסתובב פה. יש רכב, בוא ניסע לברי, הוא בטח בלוחס סרטים שם. אוטו נהרס. ויש סימן של מסבר אדום, כאילו לבן, זאת אומרת שבסדר. יופי, חזרתי למקום הזה, אוקיי. זה אני זוכר את המקום הזה. רגע, פה מה, אני... פה אני זוכר את המקום הזה. זה ההתחלה ממש.
אוקיי, אני נבדתי משם, מהאזור הזה. אוקיי, אנחנו קרובים רצח. כל זה הלכתי ברגל. זהו. תן לעבור? פה אני מבין שאני צריך ללכת ברגל וזהו. איך? מה קרה? מה קרה? מה קרה? מישהו בא, אני פשוט דורס אותו. אני לא הולך לראות כדורים. לא הבנתי מי זה, אבל שצורח פה כל שנייה. יש לי 6 כדורים של זה. אני הולך עם שאטגן קודם כל. כי יכול להיות שיהיה פה איזה מישהו עכשיו חזק. דוב או משהו. The flare gun was probably the best weapon I could imagine against the dark things I was facing. פלרגן זה זה פלרגן? אם זה פלרגן אז כן. אם זה פלרגן אז לא. רוצים שזה פלרגן. והוא צודק, נכון, זה הנשק הכי חזק. הוא צודק ב-100%. וואו! זה גדול בעייתי. זוז כבר. וואו, כמה אתם פה? תראה פה כבר עם הנשק הדפוק שלך, לא? פה בבית הזה הייתי. תתאים את הזה, מה יש לך פה עוד? יש לך עוד 2 כדורים שזה, פה כדור אחד לא טוב, אוקיי, בוא נלך ככה. תודה רבה לאור. מה עכשיו? ברי, נו, דבר. זה החוטף. You son of a bitch, where's my wife? Enough horseplay, wake. You deliver the manuscript and you can have your woman back. Simple as that. I don't... זה הצייד שהיה פעם שעברה, בפרק שעבר. I'm gonna need time to finish it. I still need to write the ending. I need a week. It's not done. I need a week. 2 days. זה חודש בשביל זמן, סיים את הספר? Coal mine is nearby. You can find it easy, city boy. The main building, there at noon. You bring the manuscript, you'll get your wife. If not, well, get me. Yes, yes, I get you. הוא רוצה שאני אסיים את הספר כמה שיותר מהר, זה, ככה אני מבין את זה. הוא אמר שיש איזה בקטה או משהו, תלך לשם, תרשום את הספר. תראה, ברי הולך לקבל פיצוץ פה, תראה כמה רובים יש פה. ברי הולך לקבל פיצוץ רציני. יותר מדי רובים. לכו. ברי had talked about birds over the phone. צריך לפגוע בהם. ברי דיבר על ציפורים, כן, אוקיי. בוא נכנס לאוטו ונברח מפה, לא? ברי, צא בחוץ. היה פה איזה מקום שהייתי צריך להעיר עליו, ראיתי. או, מלא כדורים. תן לברי גם תחמושת. תן לברי גם תחמושת. פה 4, אוקיי. או פה, אם נתן לי פה 4, זאת אומרת שיהיה פה בלגן רציני. רוב הסיכויים נגד הציפורים עכשיו. תראה? אתה פוגע בהם. מה? רגע, הנה, הרעש הזה, לפי הרעש הזה אפשר לשחק עם הווליום, ככה, קצת, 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 ככה. זה בסדר, זה בסדר. עכשיו זה בסדר, יש קצת רעש, קצת זה. חכה, חכה, אני הולך לקחת תחמושת, רגע. ברי, תחזיק מעמד, ברי, תחזיק מעמד.
אני הולך לקחת תחמושת, רגע. איפה? וואו וואו וואו, מה קורה? על הלהקה צריך ללכת, בסדר. בסדר, אתה שומר עליהם, אין לי, אין לי. שאלה הם מתים או לא? צריך להתמקד על הלהקות של הסיפורים. השאלה אם הלהקה הזאת מתפרקת או שזה בלי סוף ככה. כי הם מורידים חזק, אני עושה, יש פה קופסה, אני צריך לקחת אותה. לראות עליהם אני לא יכול. אין טעם גם. בעקרון סיפורים נופלות. רגע. מי בא? צריך להנס לבית או מה? תן לי את הקופסה, רגע. וואו, כמה לקחת. זוז, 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 רוס מהר לבית. מה הוא רוצה, שאני אנסה להרוג את הציפורים או מה? ברי, צא כבר, דודה שלך. הם לא כל כך מורידים הרבה טעמים. ברי, פתח את הדלת, לא? לעל, לחפות על ברי כאילו. איך לחפות עליו? מה, צריך עם הנשק לראות על הציפורים או מה? מה זה לחפות על ברי? לא, אני מת עוד שני. מה זה לחפות על ברי? אני לא מבין. ציפורים נופלות, השאלה... עד כמה אני צריך לחפות עליו? הנה, יש עוד. זה הקבוצות, הקבוצות, אתה צריך על הקבוצות. שאלה כמה יש פה כאלה, קבוצות. ברי, פתח את הדלת. עכשיו ברי זומבי. יש לי 10 כאלה. כל הקטע שכל מה שאני אוסף עכשיו, ברגע שאני... לא יודע מה, יעבור את המשימה הזאת ספציפית, זה נעלם. אתה אוסף נטו דברים למשימה הזאת עכשיו. אחר כך זה פשוט נעלם לך, זה כבר קרה כמה פעמים. ברי מת נראה לי. אתה חי? Sorry for thinking you were having a psychotic episode, man. הנה, עכשיו זה ייעלם לי. כל מה שאספתי זה נעלם. Barry to the town to ask around about a man fitting the kidnapper's description. He'd go through the archives of the local paper. Perhaps he could learn something. זה בס. Anything about the island and the cabin that had disappeared. The man wanted a manuscript. I had to try to write him one to get Alice back. For me, the supernatural had always been nothing but a metaphor for the human psyche, a tool to use in writing fiction. Now, it was happening for real, and I couldn't put a single word on paper. Okay.
ברי, איפה הולך? ברי ווילר ספיקינג. רוז? מלצרית. זה מלצרית, רוז. Sweet, brilliant girl. Can you and Mr. Wake come get them? I live in the trailer park outside the town. We'll be there in less than an hour. I know. See you soon. Have a great day. הנה, מלצרית, אבל היא כבר תראה. Hope you come back soon. Welcome to the old dear diner. Good girl. זאתי, הסבתא הזאת, היא משחקת בכולם, היא משהו. הסבתא הזאת משחקת בכולם, נבין, היא מפנטת את כולם והיא שולטת בעורבים והיא כאילו הבוס הראשי פה של המשחק. פה צריך להעביר, זה מוזיקה אסור, יש כבר זכויות יוצרים על המוזיקה הזאת, זה מיליון אחוז, אני אומר לך טריליון טריליון טריליארד אחוז, ונסתכל, מקסימום נשתיק את המוזיקה הזאת. זה האפיזוד מספר 2 שהוא נגמר, ואחרי כל אפיזוד 2, 1, 2, הנה עכשיו מראה לך את מה קרה. עשו את זה כמו סרט, בוא נעשו את זה ממש טוב תכלס. I can't tell anyone except my agent Barry. Damn it, Barry, they'll kill her. You're my best friend and I'm worried that you're not right in the head. The ransom is a manuscript I supposedly wrote that's coming true before my eyes. It happened just the way it was on that page. So dark. I have found only a few scattered pages. I want the entire manuscript. The deadline is in 2 days. I found Mr. Wake's pages. Good girl. ילדה טובה. ילדה טובה. שאלה כמה פרקים יש פה? How did she get her hands on the manuscript anyway? I don't know. She's resourceful. I told you you were too hard on her. Listen, I found out all sorts of interesting stuff while I was digging. רגע, רגע, ברי, חכה שנייה. Yeah. Mr. Wake, it's Sheriff Breaker. שריף, או? We have an FBI agent. FBI פה מצוין, דבר, דבר, אל תצא דפוק. הוא חייב לספר להם, הוא חייב לספר להם, קורה פה בלגן. קורא פה בלגן יותר מדי גדול. Help you folks. Name's Randolph. מה קורה? I'm the manager. המנג'ר שלו. We're looking for Rose. Works as a waitress down at the diner. מלצרית. Sure. מלצרית גרה פה. Nice girl. Who wants to know? I'm Alan Wake. The writer, huh? כן. I heard on the radio you were visiting. Well, I'll show you her trailer. That Rose, she's a nice girl. Always pays her rent. מה קרה לשנובת ברגל? As I was saying, Al, I found all sorts of weird stuff from the local newspaper's archives. This place is crazy. נכון. Disappearances, mysterious deaths, urban legends come true, and get this. Most of this stuff takes place around Cauldron Lake. Well, you ain't wrong, mister. The Indians thought the lake was a doorway to the underworld. I'm the God-fearing type myself. I don't hold with that sort of thing. Yeah, okay. Anyway, there's an island there owned by a guy called Thomas Zane. Now, some of the articles I found about him make him out to be a famous writer, but I ran a bunch of searches, couldn't find a single thing he wrote. Zane was heavily into diving, so much so that the place came to be called Diver's Isle. But the volcano under the lake erupted in 1970. בוא נו, קרה, חוש שני, תראה איזה אינפורמציה הוא מספר פה. Yeah, how about that? It was there in the morning, as if it had fallen from the sky. But it would take a tornado to lift us. זה איך נפל פה, האמת. We're damn lucky it didn't. תראה, יש פה מלא שחורים. Come on, mister. I'll take you to Rose's trailer. תראה, יש פה מלא דברים שחורים. או שזה הנפט, או שזה הדברים האלה, הרעים. בוא, תיקח אותי לטריילר שלך. רגע, אני צריך חכה שנייה, חכה שנייה. הנה, תרמוס, בבקשה. אני עוד לא יודע, מבין למה אני אוסף את כל הדברים האלה. אבל צריך לאסוף אותם. פה מה, יש מלא דברים שאני יכול לאסוף? כאילו, להסתובב פה משהו שלא. ברי, אתה הולך להסתובב איתי? יש פה גנרטור בתוך הבית? רגע, חכה. חכה. כן, רגע, שנייה, תן לי אולי לעשות פה סריקה, לראות מה יש פה, אולי משהו מעניין. יש פה עוד איזה תרמוס או משהו. יכול להיות שאחר כך נצטרך להסתובב פה, זה בטוח, כי יעבור פה מלא יצורים. אבל בינתיים אור, והם לא באים באור, הם באים בחושך כל הזמן. ואין לי פה נשקים, אין לי פה כלום עליי. כל פעם, אתה רואה, כל איזה אפיזוד, זה נעלם לו הנשקים ונעלם לו הכל ואתה צריך מחדש לאסוף הכל. Listen, I got things to do. This place don't run itself. כן, כן, הוא אחרי פה לכל המתחם הזה. הנה, אני פה. זה עוד ציפור שנותנת מכות לעץ או מה? איפה הוא? איפה הוא הלך? בואו נפתח את הדלת.
אתה רוצה לפתוח לבד? פתח. רציתי להיות נחמד, לפתוח לה את הדלת, אתה רואה בן אדם, אם יש לו בעיות ברגליים, יש לו זה ו... אה, זה מפתחות? A local girl, Barbara Jagger, drowned in Cauldron Lake just a week earlier. They were lovers. בונה, אתה קראת מה לספרים או מה? קראת עיתון, בעיתון הוא אמר שרשום כל האינפורמציה הזאת. Anyway, Al, I'm just getting to the best part. All of the articles about this stuff were written by Cynthia Weaver. I asked around, and she's that crazy bag lady you met. What, the lamp lady? She can be a little lazy, but she's not homeless. Yeah, anyway, she knew both Jagger and Zane before they both died, and she had some kind of a breakdown. יש פה כבר אורבים. זאת אומרת שכבר הולך להיות פה משהו מסריח. אבל יש פה אור, הם לא אוהבים את האור, הם צריכים להגיע לחושך. בינתיים פה לא יכול להיות שום דבר לא טוב. יש אור, כל עוד יש אור, הכל בסדר. אבל יש פה אורבים. אורבים הם well, mister, לא טובים. This here's Rose's trailer. You mind me asking what you want with her? We're just here to talk to her, pal. לדבר עם רוז, יאללה. זוז, זה, ברי. היא פה בכלל או לא? Welcome to oh dear Mr. Wake I'm so glad you're here. Rose, you have my manuscript? Oh yes. זה כבר חשוד. Please. לא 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 לא. זה כבר חשוד. שהיא מדברת כמו זומבי. This is really good. עכשיו זה ירדים אותם. Rose. Yes. My manuscript. I really need it. I understand. I know what you need. A muse to inspire you. Oh, for Barry. She doesn't have anything. Yeah. Hey, Al. Tied. Al, what's... הנה, ידעתי. Barry! What? ידעתי, בבקשה. אתה צריך לשים לב, אתה רואה שהיא מדברת כמו זומבית, אתה רואה שהיא מדברת כמו זומבית. בן אדם לא מדבר ככה כמו זומבי. נתנה להם משהו לשתות, והנה בבקשה, אתה רואה, הכניסה אותם לתוך הבלגן הזה עכשיו, יופי, כל הכבוד. איזה טביימר. הנה, זאת יסקנה, היא עושה בלגן, היא הבעייתית פה, היא הבוס האחרון. אתה צריך להמשיך? במה שהתחלת אני מתעקשת, במה הוא התחיל, הבנתי. כאילו כל החיפושים? I felt nauseous, hung over. Only anger kept me going. הנה ברי יושב, הנה בחושך, טוב? But it seems I have an imaginary editor to help me. She's an old woman in a funeral dress. I call her Barbara Jagger. She's very strict. I'm writing faster and faster. My manuscript is being heavily revised. The edits are getting very aggressive, and each day there's less of me and more of her. I hate it, but I know she's right. היא אומרת לו כאילו מה לרשום? She promises me I can save Alice this way. She knows more of this than I do. About the complex incantation I'm attempting, about this place. She's worked with another writer under similar circumstances, Thomas Zane. The genre of the story seems to be shifting. It's turning into a horror story. I'm getting close. I can feel it. היא נכנסה לו לראש בטח והיא אומרת לו מה לרשום, והוא כבר, הרוב הוא רושם מה שהיא אומרת לו ולא מה שהוא חושב, וזה מתחיל להיות כבר סיפור מפחיד, ככה הוא אומר בקיצור. מי זה הבחורצ'יקים האלה? זה הוא כאילו? או שזה החדר של... זה החדר של הבחורה, של המלצרית. מי אלה כל אלה? זה הוא? יכול להיות שזה הוא. יכול להיות שזה בן אדם אמיתי? לא יודע. בקיצור עד לפה, את זה נראה בהמשך. נתראה, בינתיים משחק טוב, אין מה להגיד, משחק פצצה רצח. נתראה, ויאללה ביי.